ידיים, לכופף מרפקים לצדדים, המג'יקל למעלה, ולהוריד מאחורי הגב, ללחוץ ולהרים. אחד, שתיים, שלוש. עכשיו עם המבט, לכופף, להסתכל למעלה, לא, לכופף, להסתכל למעלה ולהרים, להסתכל קדימה. עוד שלוש, אחד, כן, שתיים, מצוין, שלוש. עכשיו עם הפתיחה, לפתוח, להסתכל למעלה ולסגור, כן, בפתיחה להסתכל למעלה, כן, ולסגור. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. מצוין, לסגור, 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 קצת לשחרר. עכשיו להתכופף, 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 להשוויץ עם הטוסיק ולפתוח ולהשאיר ידיים קדימה ולסגור. קדימה ולסגור. אחד, שתיים, ידיים קדימה עכשיו, בפתיחה קדימה, שלוש, כן, ולסגור. ארבע, חמש ושש. פעם אחרונה ולסגור. עכשיו להוריד, רגליים ישרות, להוריד מג'יקל לכיוון הקפיצים ולהרים ידיים ישרות. לפתוח, להוריד. להרים, לסגור, כן. אחד. לסגור, להרים. שתיים. אם אפשר, ידיים ישרות. שלוש. ארבע. עוד פעמיים. פעם אחרונה, ולסגור. יופי.